שהכל בסדר, לא אצלי לפחות אם אתחיל לספר אז זה ייקח כמה שעות, אולי עליי כבר כל מה שלא מצליח, אולי עדיף לחיות ברעש בלי השקט מסביב, השקט מסביב, אז אולי מספיק עם השטויות בזמן הזה יכולנו וידענו להיות סתם אנשים ריקים חסרי משמעות כמוני וכמוך בדיוק. זה טבעי שהכל נורמלי, תלוי את מי שואלים, אם מתחיל לספר אז זה ייקח כמה שנים ואפשר לראות גם ככה תרצים החיים, אולי עדיף ללכת הלאה בלי לשתוק רק מבפנים, בלי לשתוק רק מבפנים, אז אולי מספיק עם השטויות בזמן הזה יכולנו להיות או לא להיות סתם אנשים ריקים חסרי משמעות כמוני וכמוך בדיוק. ואם זה לא יסתדר אל תדאג אל תוותר, כולם הולכים בשביל החזור וזה יצבות אותך חזק, אולי תבין שזה יכול להיות, זה יכול להיות, זה יכול להיות. אז אולי מספיק עם השטויות בזמן הזה יכולנו לידנו להיות סתם אנשים ריקים חסרי משמעות כמוני וכמוך בדיוק. אז תודה לליאור, תודה למטה, תודה לאופק, תודה למטה, תודה לניסן, תודה למועדון הג'ם, תודה לנועם, תודה לאחרי חצות שהיו כאן, תודה לשלום הנבא, תודה לך